אם כן חברים, אנחנו נמצאים כאן במטרו, הטירוף בעיצומו, יש כאן 12 נגנים, יש כאן סלבס, יש כאן יום הולדת לאביב האחד והיחיד מבעלי המקום. בקיצור חברים, בואו איתנו לבלגן, יהיה טירוף, יהיה שמח, יאללה! איך מצליחים להחזיק את הדבר הזה, את האימפריה הזאת כל כך הרבה זמן למעלה? איך אתם עושים את זה? המקום הזה הוא בעצם מקום שגידל פה הרבה דורות של אנשים, וזה מקום שזה את הכי אהבה והכי פינוקים והכי כיף שבעולם. יצא לך אלבום חדש עכשיו, נכון? נכון מאוד, לא שם זין. ותגיד לי, אתה בא לפה הרבה, מסתובב כאן באזור? אני אוהב להתערבב עם החבר'ה כאן, אז אני פה. אביב, מזל טוב עד 120, ושיהיה לך כל ערב ככה. באת לעשות חיים במועדון הכי טוב באזור כולו? שמע, מטרו זה נאמבר 1 בכל המזרח התיכון, ותמיד אני שמח לבוא לפה. יש פה את הקהל הכי טוב, יש פה את האווירה הכי טובה, המשקאות הכי טובים. אנחנו כרגע אנחנו נמצאים במטרו קיץ 2008 בקרנבל של אביב איתך, בקונצרט. אביבי, אני אוהבת אותך, אז המון מזל טוב, אתה נסיך. אביב, הרבה אלכוהול אח שלי, הרבה מזל טוב, אוהבים אותך אחי, בר מאסטר, המטרו מספר 1. מה באמת מיוחד כל כך במקום הזה? מה יש פה שכל הזמן מגיעים לפה? אני חושב שהמועדון הזה מכתיב את הסצנה באזור ומושך אליו קהל מכל קצוות הארץ. הופעה מרשימה ביותר. מה שהולך פה היום, קונצרט אמיתי, אביב כמו כל שנה הבטיח קונצרט וקיים. אהלן רועי רוסי, פעם אתה. אהלן, ערב טוב, ערב מטורף, תראה איזה ערב יש לנו פה, אין דברים כאלה. מזל טוב אביב, אוהבים אותך. מזל